שלום. תמיד סקרן אותנו איך המגנים באמת שומרים לנו על הברכיים. היום אנחנו נערוך מבחן פורץ דרך, שבו נבדוק איך מגן פלסטיק, קשיח, קלאסי, שומר לנו על הברך, לעומת מגן פופולרי מסוג 661, קייל סטרייט, מגן רך, גמיש, רואים אותו הרבה בזמן האחרון בשבילים, ובהשוואה למגן 661 EVO, שיש בו את טכנולוגיית ה-3DO, מין פולימר מאוד מתקדם, שהוא רך לגמרי, וברגע שהוא מקבל אימפקט, הוא מתקשה, אמור להתקשר כמו פלסטיק. את זה נבחן תכף. את המבחן נבצע באמצעות חתיכת צינור אינסטלציה, שבצידו הקדמי מודבקת חתיכת פלסטלינה שמדמה רקמה רכה. במהלך הניסוי נטיח אבן במשקל של קרוב ל10 קילוגרמים, בכל אחד משלושת המגנים שלנו, ונבחן מה האימפקט על הרקמה הרכה. על מנת להיות הוגנים, אנחנו נחזיק את האבן בגובה החזה, במרחק של כ2 מטרים מהעץ, ופשוט נטיח אותה. ראשית נבדוק את מגן הפלסטיק. בואו נראה עכשיו כיצד מגן הפלסטיק הקשיח עמד במכה. מדהים. אנחנו רואים כאן פיזור של האימפקט על כל שטח הרקמה הרכה. פיזור סך הכל אחיד. נראה שמכזאת מכה אפשר לצאת ללא פגע וכמעט בלי שום כאב. ועכשיו נבדוק את מגן הקייל סטרייט. לאחר שסיימנו להתח את האבן בקייל סטרייט, נעשה שוב בקרת נזקים ברקמה הרכה. נסיר את המגן מהצינור. לא רע. רואים סך הכל פיזור יפה של האימפקט, אין את השפיץ של האבן. זה נראה כואב אבל לא קטלני. ועכשיו נבדוק את מגן ה-661 EVO שמיושמת בו טכנולוגיית ה-D3O. ועכשיו נבדוק כיצד טכנולוגיית ה-3DO החדשה ספגה את האימפקט. יפה מאוד. רואים פיזור די גדול של האנרגיה על שטח שמאוד דומה לפיזור שראינו בקייל סטרייט. ולבסוף, רגל חשופה. רגל בלי מיגון. אין מה להוסיף. לסיכום, שלושת המגנים עשו עבודה יפה. המנצח שלנו בניסוי, כצפוי, היה מגן הפלסטיק, אבל הכי חשוב, תעשו טובה, תרכבו עם מגנים.